מאות ליוו את האימור קבלן למנוחות בכפר בית ג'אן שבגליל. קבלן בן 36, לוחם אש, התמוטט אתמול אחר צהריים בזמן שטיפל בשריפה בצפת. אבל כבד נפל על בית ג'אן. לצערי הרב, אנחנו ספוגים, היישוב הזה ספוג הודעות אבל כאלה, בעיקר לוחמים. זה הלוחם המספר 65. קבלן ככל הנראה לקה בליבו. במשפחתו אומרים כי החלים ממחלה. הוא פעל מכוח האנרציה, מכוח הרצון לעזור לאנשים, כי למה האש התפשטה וסיכנה חיים בצפת. מכוח זה, איך הערכים הדרוזים והערכים של המשפחה ושלנו, זה להקריב את עצמך למען אחרים, להציל חיים. וזה היה המוטו, והוא החלים מהמחלה ברוך השם, והוא היה בריא, הוא היה ספורטיבי, הוא פעל כל הזמן, היה במתכונת עבודה מסודרת. קבלן שירת בחבאות והצלה במשך 9 שנים. שם הקימו ועדת בדיקה בראשות קצין הרפואה הראשי לחקור את נסיבות המוות. אנחנו סומכים על הכבאות שיעשו את החקירות, הם והמשטרה וכל הגורמים הרלוונטיים. במשפחתו של קבלן הביעו היום זעם על כך שתאימו לא נקבר בחלקה הצבאית. האח שלנו הוא חייל אש כהגדרתו לפי החוק. הוא פעל לכיבוי שריפות, הוא נפל חלל של המערכת. אנחנו כועסים בכך למה חללי או חיילי אש מופלים לרעה. הם לא מקבלים, כי לא אי אפשר לקבור אותם בבית קברות צבאי. להלוויה הגיע גם השר לביטחון הפנים עומר בר-לב, והוא הבטיח לפעול בנושא. מן הראוי היה שהוא יקבר בחלקה יחד עם יתר 64 נופלים מבית ג'אן. בעבר ניסו להסדיר את זה, זה לא כל כך הצליח. אני כמובן אעשה מאמץ להסדיר את זה. נציב כבאות והצלה, רב תפסר דדי סימחי, כתב היום באיגרת ללוחמי האש. נפילתו של תאימור חייבת לשמש בעבור כולנו תמרור הצלה לקשיים וסכנות הניצבים בפני לוחם האש. קבלן הניח אישה ושלושה ילדים.